מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה. דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו בצאן מרעיתו, בואו שער בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש, כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו, הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירעם הים ומלואו, תבל ויושב בהבה, נהרות ימחאו חם, יחד הרים ירננו, לפני אדוני כיוון, לשפוט הארץ, לשפוט תבל בין צדק ועמים במישרים. לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי את שם קודשו, ברכי נפשי את אדוני ואל תשכחי כל גמוליו, הסולח לכל עוונך, הרופא לכל תחלואייך, הגואל משחת חייך, המעטריך חסד ורחמים, המשביע בטוב עדייך, תתחדש כנשר נעורייך, עושה צדקות אדוני ומשפטים לכל עשוקים, יודיע דרכיו למשה לבני ישראל עלילותיו, רחום וחנון אדוני, ערך אפיים ורב חסד, לא לנצח יריב ולא לעולם איתו, לא חטאינו עשה לנו ולא כעוונותינו גמל עלינו, כי גבוה השמיים על הארץ, דבר חסדו על יראיו, ירחוק מזרח ממערב, ירחיק ממנו את פשענו, כרחם אב על בנים, רחם אדוני על יראיו, כי הוא ידע יצרנו, זכור כעפר אנחנו, אנוש כחציר ימם, כציץ השדה כן יציץ, כי רוח עבירה בור בעינינו, ולא יכירנו עוד מקומו, וחסד אדוני מעולם ועד עולם על יראיו, וצדקתו לבני בנים, לשומרי בריתו ולזוכרי פיקודיו לעשותם. אדוני בשמיים מכין כיסאו ומלכותו בכל משלה, ברכו אדוני מלאכיו, גיבור רוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו, ברכו אדוני כל צבאיו, משרתיו עושה רצונו, ברכו אדוני כל מעשיו, בכל מקומות ממשלתו, ברכי נפשי את אדוני.